חזרנו. פעילויות ספורט נערכות בכל תקופות השנה, אבל החורף מזמן פעילויות בתנאים שאופייניים לו. על נושא זה נדבר עם דוקטור רם ירון, אורתופד מומחה כתף ביחידת הספורט בבית החולים וולפסון. שלום לך. כשאנחנו מדברים על אורתופד ספורט, מה מיוחד לאורתופד ספורט מאורתופד אחר? בעיקרון, אורתופד ספורט אמור, לפחות שזה לא תמיד קורה, לעסוק בפציעות שנובעות כתוצאה מספורט. אנחנו יודעים שכמו בכל דבר, גם באורתופדיה כנראה יש עונתיות. בעונת הקיץ, ריבוי האופניים, יש פציעות אופניים, ובעונת החורף, ספורט החורף שהוא סקי. אז הפציעות הן כתוצאה מהעיסוק הזה. בבית חולים יש יחידת רפואת ספורט מיוחדת? יש יחידה לרפואת ספורט בתוך המחלקה האורתופדית? חייבים להבדיל בין הרפואת הספורט, פר אקסלנס, רפואת ספורט, לאורתופדיית ספורט. רפואת ספורט כוללת בתוכה קרדיולוגיה, תזונה, בדיקות מאמץ, פנימי פלוס אורתופדי. כאשר פגיעות ספורט הן יותר פגיעות אורתופדיות. אז יחידת הספורט באורתופדיה מתעסקת עם פגיעות אורתופדיות בספורט. קרסוליים, ברכיים, ירחיים, כתפיים, פגיעות שנובעות כתוצאה מספורט. איזה ספורט נפגעים בו יותר בחורף? ודאי לא שחייה. לא, אבל בחורף יש, כמו שאנחנו עדים, אנחנו עדים לתופעה של ריבוי תיירות לערים, לעשות סקי, ועם זה באות הפציעות. למשל, בסקי הרגיל שאנחנו מכירים אותו עם המחלקיים או הסנובורד, עם המחלק האחד, 20% מפציעות הכתף הן פציעות הנובעות מסקי, כאשר 15% נובעות מהסנובורד. את החלוקה של הפציעות אפשר לחלק לשניים. אחת היא גרמית, והשנייה היא רקמות רכות. רקמות רכות. כאשר בגרמית זה יותר שברים, כאשר מבוגרים שוברים יותר את עצם הזרוע או את הקלביקולה. אצל צעירים אנחנו רואים יותר שברים של עצם הבריח או פריקות, כמו שאפשר לראות פה, זה שבר של עצם הבריח. כן, לא צריך להראות, כולם רואים. רואים את זה, או פריקות של הקרומיו-קלביקולר ג'וינט. כלומר, המפרק. המפרק הקטן, שיש לנו צילום שלו. תכף נראה את הצילום שלו. אנחנו נראה את הצילום. בדרך כלל אצל צעירים, הנה כאן אנחנו יכולים לראות שהרצועות נקרעו והמפרק, עצם הבריח עלה למעלה. כן? וכמובן הטיפול הוא בהתאם לרמת הפגיעה. זאת אומרת שאנחנו תמיד מחלקים את עוצמת הפגיעה למספר רמות. בין אם זה רמה של המרחק בין הפרגמנטים או המרחק בין השברים, הוא זה שבעצם נותן לנו את האינדיקציה בין זה יהיה טיפול שמרני, מתלה, מנוחה, קירור, פיזיותרפיה, או לחילופין טיפול ניתוחי. כאשר המרחק הוא גדול, ואנחנו יודעים שלא יהיה שם חיבור, או לחילופין נגע בעור שיכול לגרום לנמק וכאלה דברים, ולכן אנחנו נוטים יותר לטיפולים הניתוחיים. דבר נוסף שאצל צעירים אנחנו רואים יותר מאצל מבוגרים, זה פריקות הכתף. פריקות הכתף, יש לנו גם צילום של זה, הנה. פריקות הכתף זה בעצם תוצאה של הזרוע, עצם הזרוע יוצא מהמכתש. מדוע? לרוב זה נזק לרקמות רכות. זאת אומרת, הלברום שעוטף את המכתש, שמחזיק את הראש במקומו. ישנה קופסית שעוטפת את המכתש. בדיוק. ופה? היא נקראת ביחד עם רקמה שנקראת לברום, והראש פורק, יוצא החוצה. לרוב הפריקות הן פריקות קדמיות, בערך 80%, כאשר יש גם פריקות אחוריות, אבל הן יותר נדירות ולא כל כך בסקי. הטיפול בפריקות הללו הן לרוב שמרני, בעיקר אם הן פריקות ראשונות. דבר חשוב להזכיר זה להחזיר או לשחזר את הפריקה מיידי, זאת אומרת לרדת למרכז הרפואי שבדרך כלל למרגלות ההר, ולשחזר ולהחזיר את הפריקה. רק נגיד שבכל מסלול סקי באירופה, בסוף המסלול יש בית חולים קטן אורתופדי. כן, עם חדר ניתוח. וכמובן, טיפול הוא מנוחה, פיזיותרפיה, שימה במתלה, אבל יש גם טיפולים שם ניתוחיים. זאת אומרת, אם ישנם פריקות חוזרות, וצריך להזכיר אצל צעירים, 90%, זאת אומרת, על גיל 20-21, 90%
סיכויי פריקה שנייה ושלישית, כאשר אצל המבוגרים 40-50, אז זה יורד ל-40%. כן. וזה בהחלט אינדיקציה. למה? בגלל הרקמות אצל המבוגרים, הגידים והקופסית, היא הרבה יותר קשה מאשר אצל צעירים. מה גם שהעצם אצל מבוגרים היא הרבה יותר, הצפיפות העצם יותר היא פחותה, ולכן אצל מבוגרים יהיה שבר לפני הפריקה. לפני הפריקה. כן. עכשיו, אם מבוגר התחיל את ההיסטוריה שלו כבחור צעיר שיש לו, פריקות חוזרות, כן? אז הוא בתור מבוגר, זה ייעלם לו? זה יסתדר לו? יש סיכוי שאם הוא לא יפרוק עד גיל מסוים, בהחלט. בהחלט הוא לא יפרוק שוב. לכן אנחנו לא ממהרים לניתוחים, למרות שאם האדם מתלונן על חוסר יציבות של הכתף, בהרמה של דברים, בעבודה, בכל מיני דברים שעשויים לגרום לו לכאב ואי נוחות, אז בהחלט הטיפול הוא ניתוחי, לרוב ארתרוסקופי היום, עם מצלמה לא ניתוח פתוח? כבר לא, מעטים עושים את זה היום, זה בארתרוסקופי, אתה רואה הכל, אתה יכול לתקן את הנזק רקמות שנקראו, והניתוח הזה יש לו הצלחה של 90% בפריקות. האם הכאבים בחורף הם פחות מאשר הכאבים בקיץ? קשה. זה משהו שהוא לא, אין לי שום מידה. כאב זה דבר מאוד סובייקטיבי. אתה יודע יותר טוב ממני בכאבים, אז... יש איזה הבדל לגבי תזונה, לבוש, האם כדאי כשהולכים לעשות פעילות ספורטיבית בחורף, להתלבש בצורה מסוימת, האם להגן, אם מדברים על ברכיים, להשתמש במגני ברכיים, האם מדברים, אפשר במגני מרפקים, האם כדאי לחמם אזורים מסוימים? שאלה נהדרת. אני חושב שלפני השאלה אנחנו צריכים לחשוב על מניעה. מניעה של פציעות באופן כללי, ובעיקר בחורף. הכנה נכונה, כושר גופני, חיזוק שרירים נכון, יכול למנוע המון פציעות. צריך לזכור שבגפיים התחתונות, בניגוד לגפיים העליונים, בתחתונים, הפיטיג של שריר, התעייפות של שריר, או הכנה לא נכונה, גורמת להמון נזקים. בברכיים, להתחמם, ממש לחמם, כמו שמתחממים לפני פעילות גופנית. בוודאי. כאשר בכתף, זה יותר פגיעות טראומטיות של חבלה, של פציעה כתוצאה מהנפילה. כל המגינים לא הוכח בשום מקום שאם מישהו ישים איזשהו מגן כתף או זה, והוא ייפול, לא ישבור. תלוי בעוצמת הנפילה. כמובן, גם לא נוח לעשות סקי, למי שעושה סקי, לשים מגינים וארמור, כל מיני מגיני... אני אחרי הפציעת סקי הראשונה שלי הפסקתי לעשות סקי. ואתה עוד חיית באיטליה, אני זוכר. עכשיו, אתה דיברת איתנו ואמרת לנו שלפי המרחק שבין השבר, כשמדובר על עצם הבריח, על הקלביקולה, אתה תחליט אם לנתח או לא. נכון. עכשיו, כמה זמן לוקח להחלים מניתוחים כאלה? מניתוח כתף, מניתוח קלביקולה, מניתוח... זו שאלה שחוזרת על עצמה כל הזמן. ואני אומר, מה זה ההחלמה? מה הציפייה של החולה? מה אתה רוצה לעשות? הציפייה של החולה לחזור כמו שהיה קודם. מה עשית? אם אתה עובד מחשבים, אז מחר תחזור. שים את הכיסא, שים את הזה ותעבוד במחשבים. אבל אם אתה שיפוצניק או איש פיזי, ייקח לך חודשיים, 3, עד שזה מחלים. כמה זמן פיזיותרפיה צריך עד שהכתף חוזרת ממש למצב, אני יודע, אדם רוצה לתרגל, אדם רוצה... אתה מדבר על פריקות כתף. כן. כי בשברים לא, אין פה עניין של פיזיותרפיה. או אחרי ניתוחי כתף. ניתוחי כתף, אבל אם אתה מקבע שבר, אתה מחכה לאיחוי של השבר. אבל אם זה פריקות כתף או קריאה של הגידים המסובבים, ואתה מתקן אותם, יש פרוטוקול שאנחנו בדרך כלל ממליצים אותו, שהוא בין... מאפס, שבוע אפס, זאת אומרת שההתחלה של הפעלה מטוטלת, וההתחלה של הפעלה של השכמה ושורש כף יד, עד בערך חצי שנה שבעצם האדם הוא גם מרים את היד, גם חוזר לפעילות ספורט, שחייה, כושר, וכיוצא בזה. העיקר שנהיה בריאים, שלא נשבור גפיים ושלא נגיע אליכם לניתוח, אבל אם נגיע, לפחות יש מה לעשות. תודה רבה לדוקטור רם ירון, ותודה לכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בעניין 10. הרבה בריאות שתהיה לכם. להתראות. תהיו בריאים. איך שחושבת, רואים אותנו עכשיו.
Yeah.